אני תראה גדול, אותי תינוק קטן, ויהיה גדול, אין לי זמן, אני תראה גדול, אותי תינוק קטן, ויהיה גדול, אין לי זמן, אני תראה גדול, אותי תינוק קטן, ויהיה גדול, אין לי זמן, אני תראה גדול, אותי תינוק קטן, ויהיה גדול, אין לי זמן, אני תראה גדול, אותי תינוק קטן, ויהיה גדול, אין לי זמן, אני תראה גדול, אותי תינוק קטן, ויהיה גדול, אין לי זמן, אני תראה גדול, אותי תינוק קטן, ויהיה גדול, אין לי זמן, אני תראה גדול, אותי תינוק קטן, ויהיה גדול, אין לי זמן, אני תראה גדול, אותי תינוק קטן, ויהיה גדול, אין לי זמן, אני תראה גדול, אותי תינוק קטן, ויהיה גדול, אין לי זמן, אני תראה גדול